תראה לו מה זה, תראה לו מה זה. מה הוא עשה לך? מה הוא עשה לך, איגי? תראה לו מה זה, תראה לו מה זה. די, די, איגי. תראה לו מה זה, איגי. איגי, די, די, איגי, די. אתה רואה, די. איגי, מה הוא עשה לך? איגי, הוא יושן לך על המיטה. על המיטה הוא יושן לך. איגי, תראה לו מה זה. תראה לו מה זה. התגעגעת אליי, אה? סטופ. איגי, תראה לו מה זה. תראה לו מה זה. רגע, התעוררתי. סטופ. למטה. אתה מדליק אותו עם הפרצופים האלה. למטה. זה לא מזיז לו הכפות האלה. לא, זה לא מזיז לו. לא מזיז לו הדברים האלה. אתה צריך לדבר. וואי, הוא מת על אלה. הוא הכלב הכי גדול בעולם. זוז. I'm getting you. Don't forget, I'm getting you. I'm getting you. תראה לו מה זה, איגי. תראה לו מה זה. רוס אותו. מי זה? איך הוא תופס לך את היד, אתה קולט? תופס לך אותה. היי, רגע. אתה מבין? אתה רואה את הטון דיבור שלך עכשיו ככה הוא מקשיב. שב. וישקה. אתה מבין? זה ההבדל. עכשיו אתה לומד, הגיע הזמן באמת. שב. יפה, נשיקה. לא, אתה מדליק אותו אבל עם שאר הדברים שאתה מדבר. שב. לא. יפה, יואו, צריך לראות אחי. קטל אותי. וואי. אחי, אני מסריח. כלב. אוף. אחי, יואו וולדי. תדליק את האור. טלפונים להשיג טלפונים. איזה טלפונים? על מה? אתה צריך לעזור. תדליק את האור שם רגע. מאמי, ראית מה הבאתי לך שם? הוא הרג אותי אחי.
פשוט. אתה לא יכול ללכת ישר, שאתה לוקח. שאתה? אני לא מאמין. לא מאמין. שאחי. שאתה צריך לקום עוד 3 שעות. ג'וינט! שמעת אותו מאמי? בוא נעשן ג'וינט. תראה את הוא בכל... מה? איך? איפה תשים אותו? היי! אתה מדליק אותו, מה היי? מה היי? היי, תסתכל. שב, שב. יפה. היי, שב. שרקת אותי כבר, יא מניאק. שב. היא לא ארצה. שב, ארצה. כן. או. ארצה, יפה. למה אתה מניאק? ארצה. אין בעיה, איגי תראה לו מה זה. תראה לו מה זה. מה זה הוא מתנהג אליך ככה? ארצה. תראה לו מה זה איגי. תראה לו מה זה. ארצה. תפוס אותו איגי. ארצה. תפוס אותו. בוא לפה. תראה לו מה זה. תראה לו מה זה. תראה לו מה זה. ארצה. אוי. שב. בגודל שלך? לא ראיתי אותו אף פעם ככה. Paniquita. Guarda che si guarda che. חנקת אותו, גילי! לשבור לו צלע בטעות. אתה יודע שאני אוהב אותך. נכון, בגלל זה אתה מנשק אותי. ראית? הופה. לא נשבור לו רגל בטעות. לא. התעייפת?